רוצות ללמוד מקצוע מכניס ומספק? הצטרפו אלינו ללימודי פסיכותרפיה. פסיכותרפיה הוא בעצם תהליך טיפולי שבו מסייעים לאנשים עם קשיים רגשיים ונפשיים, לחולל שינוי במודע ובתת מודע, לשפר את איכות חייהם וגם לעזור להם להתמודד עם אתגרים שהם חווים בחיי היום-יום. פסיכותרפיסטיות הן עובדות עם מגוון אנשים מכל הגילאים, ובעצם עוזרות להם גם לפתח מודעות עצמית גבוהה יותר ולפתח רעיונות יצירתיים להתמודד עם דברים בחיי היום-יום שלהם. אז למה בעצם ללמוד פסיכותרפיה? קודם כל, השכר הוא מעל 350 שקלים בממוצע לשעה, אתן קולטות? דבר שני, סיפוק מקצועי, בעצם היכולת לעזור לאנשים לשפר את איכות חייהם. גמישות, אפשר לעבוד כמעט מכל מקום, וגם ההתפתחות האישית. בלימודים שלנו אתם תלמדו לעבוד גם מעשית וגם תיאורטית יחד. אז אני מזמינה אותך להצטרף לסדנה, שבה בעצם תוכלי לשאול את כל השאלות שיש לך, וגם לשמוע על המסלולים השונים שלנו ולקבל כלים וטיפים על עולם הפסיכותרפיה מקרוב. אז אם זה נשמע מעניין, לחצי כאן ותשאירי פרטים.